למה לא כל יום שבת בגלץ? עוד רבע שעה נותרה לנו, ואנחנו רוצים לספר לכם על הגנים הבוטניים בדרום תל אביב שנפתחו היום לקהל הרחב לראשונה אחרי הרבה מאוד שנים. ארגון בינה, שהוא תנועה ליהדות חברתית, קבעו שם את מקום משכנה של הישיבה החילונית של תל אביב, והם יפעילו את המקום, כאשר הגנים הבוטניים, החווה החקלאית שצמודה עליהם, כל אלה יפעלו בשיתוף עם הקהילות של השכונות בדרום תל אביב, וכבר יש מי שהספיק לבקר שם. שלום מתן. זה כאילו בחי? כן, כן, זה בחי לגמרי, שלום מתן. מתן. כן, מתן פה מאחורה, הוא גם שומע. הבנתי, אני מניחה שאני מדברת עם אלה, אם המשפחה. כן. הימור בטוח. בואי ספרי לי קצת על הגנים הבוטניים בתל אביב. מה קורה שם בימים אלה? כי באמת אני לא בטוחה שרבים יודעים שבדרום תל אביב יש גנים בוטניים. אז אנחנו היום התפלנו לגלות שבאמצע תל אביב הארוכה ומלאת המכוניות יש גנים בוטניים ענקיים, ירוקים לגמרי, ששומעים שם רק חיות ורואים ירוק. והיום עשינו פעילות של שתילת עצים ועציצים, והילדים יחזרו בקבוקים ושתלו בהם את היהודי הנודד, ולקחנו איתנו כמה הביתה וכמה השארנו לקשת. כן, טוב, היהודי הנודד זה באמת למי שלא מכיר את הצמח, צמח שהשתמשו בו רבות לאורך השנים בגינון של הנוי, מה שנקרא, ליופי, משתלט יפה על השטח. כן, וגם אחרי זה הם צילמו איזה וצברו בתוך מגדיר עלים, וחיפשנו את העלים האלה בטבע. וכמובן שהם קצת השתוללו, התלכלכו, שחקו בביצות שיש שם. מה עוד, ילדים? בסופו של דבר נשמע מקסים. כמה ילדים? אמרת ילדים ברבים, אז כמה ילדים ובאיזה גילאים? אנחנו היינו עם שלושה ילדים, אומרים לי פה, מתן בן 9, דמר בן 7 ודור בן 2. והיינו עם עוד בני דודים שהם בערך באותם גילאים גם. וכולם מוצאים מה לעשות בגנים הבוטניים בדרום תל אביב? הייתה איתנו אפילו תינוקת אורדם בת חצי שנה, וגם היא זכלה ונהנתה בגנים הבוטניים. נשמע מעולה. עכשיו, מה שאני רואה שמעניין לא פחות מזה, שזה בסך הכל קרוב לבית לפחות לחלקנו, זה שהכניסה היא בחינם. כן. נכון, הנה, מתן אומר שנכון, הכניסה היא בחינם, וגם שיש כנסייה למי שרוצה לראות. אז בכלל נשמע מעניין, והפעילויות ביום שבת בין 10 ל-2 בצהריים בגנים הבוטניים בדרום תל אביב. אז היום, מהיום, הם נפתחו לציבור הרחב, ואנחנו רואים שכבר היה מי שהצליח ליהנות מהעניין הזה, אלא יחד עם מתן, תמר ודור, תודה רבה על השיחה הזו, שבת שלום. שבת שלום. להתראות. ואם הגנים שרדו, אז גם אנחנו.